בשם השם נעשה ונצליח. פרשת שבוע, פרשת ויגש. הסיפור הגדול והמפורסם על אחים של על 12 שבטים, האחים של יוסף. אם שמים לב, יוסף, איך שזה נראה, עוד מענה אותם, וחז"ל מסבירים לנו זה באמת היה לטובתם, לחפר על האבון שהם עשו, שהם מכרו אותו. והיום שמעתי חידוש מהרב אפרים, שהוא אומר שבפסוק מ"ה, בפרק מ"ה פסוק א', מתי שכתוב ולא יכול יוסף להתאפק לכל הניצבים עליו, ויקרא הוציאו כל איש מעליי ולא עמד איש איתו. אז פה כתוב שיוסף לא יכול להתאפק, לא יכול להמשיך לענות אותם, לא יכול להמשיך עם כל הסיפור הזה וכל ההצגה הזאת, והוא הודה שהוא אח שלהם. וחז"ל אומרים שפה שאומר ולא יכול יוסף להתאפק, הרב אפרים הסביר לי, אומר לי שכאילו יכול להיות שאם הוא היה כן מתאפק, לא היה 10 הרוגי מלכות. מתאפק כאילו עכשיו, אם הוא לא היה מתאפק, והיה ממשיך עם הטסט, ממשיך עם, עם ההצגה, עוד קצת זמן, עוד שבוע, עוד יום, עוד שעה, לא יודע בדיוק כמה זמן. מה הקשר? עכשיו, למה? בגלל שכל הדבר הזה, זה היה כאילו, זה היה מענה אותם, זה היה כפרת אבונות בשבילהם. אבל באמת היה אבון. היה אבון שם, הם עשו עבירה, הם מכרו את אח שלהם. מכרו את אח שלהם, רק מכרו את אח שלהם, מכרו אותו בשביל מחיר של זוג נעליים. ועכשיו, כן, 100%, 100%, אבל הוא כאילו עכשיו, אפילו הוא היה כל כך טוב, הוא כל כך אוהב אותם, הוא לא יכל לעמוד בזה, והוא רק רצה להגיד להם כאילו I love you כבר, הוא רוצה להגיד להתחבק, שלא לענות אותם יותר, רק רוצה לעזוב אותי עם כל הטסט הזה. אבל מה שקרה, אנחנו קוראים שמאות שנים אחרי זה, יש לנו את כל הסיפור של 10 הרוגי מלכות. וזה סיפור זוועה, שבאמת כדאי לקרוא אותו לפחות פעם בחודש, או לפחות פעם אחת בשנה, בתשעה באב, לראות מה קרה לחז"ל, מה קרה לרבי עקיבא, וכל 10 הרוגי מלכות, מה עשו להם הרומאים, יימח שמם וזכרם. כן, אבל למה הרגו אותם? זה כתוב, זה כתוב בספר, כתוב שהם הרגו את המלך, הסזר הרומאי, הוא התחיל ללמוד תורה, ואז הוא הגיע לפה, והוא הביא את 10 חכמי ישראל, ואמר להם, מה הדין של אנשים שמוכרים בן אדם? אז אמרו לו, גזר דין מוות. אז הוא אומר, אז אוקיי, אז עכשיו אני מעניש אתכם, בגלל שאני לא יכול להעניש את השבטים, הם לא פה, לא חיים יותר, אז אני מעניש אתכם במקומם על שמכרתם את יוסף. ואז הם באו, אני מאמין זה היה רבי יהושע, באו אליו, אמרו לה, סזר, אוקיי, תן לנו 3 ימים, אם יש לנו איזה תירוץ או איזה משהו להגן על עצמנו, אז נגיד לך, אבל אם אין, אז ניתן לך לעשות מה שאתה רוצה איתנו. אז הם באו אליו וביקשו ממנו באמת כאילו, האם יש גזרה בשמיים שאנחנו נהיה 10 הרוגי מלכות, שאנחנו כאילו יהיה גזר דין מוות עלינו במקום 10 שבטים על המכירה של יוסף. ותשמע את זה בשיעור החדש של הרב אפרים, עכשיו הפצנו את זה בעזרת השם עכשיו, אז אני אתאר לעצמי זה יעלה באתר תוך שעה, שעה וחצי, משהו כזה. אז בזאת השם, אם לא היום, מחר, תשמע את כל השיעור, כל הפרטים, וזה ממש, ממש מדהים, מסביר את כל הפרטים, מה קרה ומה זה, בעולמות שאנחנו אפילו לא יכולים להבין מה הם. וממש מסביר שכאילו, בגלל שיוסף לא התאפק, אז היה קטרוג.
היה קטרוג על עם ישראל, שהקדוש ברוך הוא לא העניש אותם בשביל העבירה הזאת. לא העניש אותם. ובאמת יוסף לא מחל להם 100%, בגלל שהוא לא אמר שהוא מוחל להם. הוא לא אמר את זה במפורש שהוא מחל להם. אז כאילו היה קטרוג בשביל הרבה שנים, ואז זה הגיע עד כדי כך שהקדוש ברוך הוא היה חייב לתת לשטן להרוג את חזל, את עשרה מהם. עכשיו, לא נעבור על אותו שיעור כמו שהרב אפרים עשה, דבר ראשון לא יכול, יש לו ידע עצום. דבר שני, זה נוצא לעבור על משהו חדש. יותר קשור למה שדיברנו עכשיו, עניין של הביזנס, עניין של העולם, מה קורה בעולם, כל בן אדם יש לו כל מיני ניסיונות, כל מיני דברים קשים בעולם, באמת צריך להבין כאילו איך זה יכול להיות שהדברים האלה קורים. לפעמים בן אדם, אתה רואה בן אדם צדיק, ורע לו, בן אדם רשע, וטוב לו. זה שאלה אפילו משה רבנו שאל אותה. לא, לשאול זה טוב, זה אחד מהדברים שבן אדם צריך להגיד. בסדר, אז אפילו בשביל זה יש משנה שתענה לך על זה. וזה אומר, ולא הביישן למד. אי אפשר לא, כאילו, לא רק ביישן שהוא, כאילו, זה לא מדברים רק על ביישן שהוא מתחבא בפינה והוא לא יכול ללמוד בגלל שהוא ביישן. זה אומר שבגלל בן אדם חייב לדעת שהוא חייב לשאול. חייב לשאול, חייב לשאול שאלות. אם אתה רוצה להיות תמיד חכם, רוצה להיות אפילו חכם, רוצה להיות משהו מעל ומעבר העם הארץ, חייב ללמוד. לא, לא, זה לא הרבה תשובות. אם יש תשובות, אם יש תשובות עם מקור, אז אתה רואה שזה תשובה משמיים. אם זה תשובה שהיא הגיונית, אבל אין לה מקור, אז זה אולי זה דעה של מישהו, אולי זה מחשבה של מישהו, כל מיני דברים כאלה. אבל אם יש לה מקור בתורה, אז אפשר להבין שזה בא מסיעת דשוויה ברוך השם. עכשיו, אחרי הפסוק הזה, אחרי שיוסף לא יכול להתאפק, הוא אומר, ויומר יוסף, בפסוק ג', ויומר יוסף אל אחיו, פרק מ"ה, פסוק ג', ויומר יוסף אל אחיו, אני יוסף, העוד אבי חי, ולא יכלו אחיו לענות אותו, כי נבעלו מפניו. אז יוסף לא יכול להתאפק, הוא אומר להם, אני אחיכם, אני אח שלכם יוסף, האם אבא שלי עוד חי? והם לא יכלו לענות לו, בגלל שהם נבעלו. מה זאת אומרת נבעלו? יוסף היה בן אדם נאה. כן, אם אתה רואה בן אדם שהוא בן אדם נאה, אתה נבעל? מה אתה נבעל? לא כן, אז עכשיו בוא נסביר את זה. אתה אמרת חצי מהתשובה, החצי הראשון שכמו שאמרת, שהפנים של יוסף באמת הם היו בדיוק דומים לאבא שלו, יעקב. אז הסיבה שהוא שאל האם העוד אבי חי, זה בגלל שהוא לא הבין איך הם יכולים לא לזהות אותו, מי הוא, שכשהוא יוסף, מתי שמסתכלים על אבא שלו, אז אולי אבא שלו מת לפני הרבה שנים, ששכחו איך אבא שלהם נראה, אז בגלל זה מתי שמסתכלים עליו, הם לא מבינים שזה אח שלהם. אז מה חז"ל מסבירים? חז"ל מסבירים שמפה לומדים שאסור להסתכל על פנים של רשע. אז הם חשבו עד כאן, חשבו שהוא מלך מצרים, אז חשבו שהוא רשע, אז לא הסתכלו על הפנים שלה. כן, אז אמרו, כאילו אני לא הסתכלו על הפנים שלו. אז לא שמו לב שהוא אח שלהם, לא שמו לב שהוא בדיוק שתי טיפות מים כמו אבא שלהם. אז בגלל זה הוא שאל אותם, העוד אבי חי. בגלל שכאילו אני דומה לו בדיוק, איך אתם לא שמים לב? אז זה דבר ראשון. אבל למה נבעלו? מה זאת אומרת נבעלו? חז"ל אומרים לנו, נבעלו, הם מתו. כולם מתו. כולם קיבלו התקף לב. כולם קיבלו התקף לב מהבושה, בגלל שהקדוש ברוך הוא, באותו דקה שהוא אמר להם, אני יוסף, הוא שם להם, הוא ממש שם להם כמו דיסק בראש שלהם,
פתח להם את העיניים ויראה להם את כל המעשה מההתחלה עד הסוף. כל מה שקרה מהשנייה שהם מכרו אותו, וכל מה שקרה לו, וכל מה שעשו, וכל מה ש... כל המקרה, הכל ביחד קרה תוך שנייה. והם קיבלו כל כך שוק שהם כולם מתו. והקדוש ברוך הוא היה חייב להחזיר אותם לחיים. אז עכשיו, באדם שואל את עצמו, כל אלה, זה אז, השבטים היו ממש מלאכי השם. אוקיי, אז עשו עבירה. מה אתה נבעל? מה אתה קבל התקף לב? אוקיי, עשית עבירה. בן אדם רגיל עושה עבירה כל 5 שניות. לא נבעל, לא פוחד, לא מקבל התקף לב. לא כלום. בן אדם מדליק את האור. בדיוק. בן אדם מדליק את האור בשבת, בלי כוונה. לא בכוונה, בלי כוונה. כאילו הוא שומר שבת. אבל מדליק את האור. או, כן, קצת, או, איזה בעשה. אבל זהו, חוזר לחיים שלו. לא נבעל, לא מקבל את כיף לב. אבל בן אדם מדליק לא בכוונה, כי הוא לא חושב מספיק. אבל אם הוא יודע שהוא נוגע בחשמל ובשבת, והוא מת, אולי המדליק אותו גם בלי כוונה. כן, בדיוק. עכשיו, בגמרא, מסכת חגיגה, דף 15 א', תתוו א', מספרים על הסיפור של אלישע בן אבויה, אחד מהרבנים של רבי מאיר בעל הנס, שאלישע בן אבויה קוראים לו אחר. בכל התורה וכל הגמרא, שהם קוראים, שהם אומרים עליו, מדברים עליו, קוראים לו אחר. אז הוא היה אחד מהרבנים של רבי מאיר בעל הנס, כן. רבנים או תלמיד? רב של רבי מאיר. הרב של רבי מאיר, הוא היה אחד, הוא היה תנא קדוש באיזה זמן, עד שהוא נפל מהדרך, יצא ונהיה, הלך לתרבות רעה. הוא היה הסיפור בגמרא בדף 14, מספר שכאילו היה אחד מארבע מחכמי ישראל שעלו לשמיים וראו כל מיני דברים. אחד מהם מת, לא אחד, זה יותר בינה בשבילו. אחד מהם משתגע, אחד מהם הלך לתרבות רעה, שזה היה אחר, והרביעי נהיה יותר טוב, שזה היה רבי עקיבא. אז הוא ראה משהו, ראה אחד מהמלאכים בשמיים יושב, וזה לא היה מובן. הוא אמר, כאילו כתוב שהמלאכים לא יושבים. הוא לא הבין משהו, הלך לתרבות רעה. בכל מקרה, הסיפור פה, שבהתחלה שהוא הלך לתרבות רעה, לא כולם ידעו. אז יום אחד הוא הלך לזונה. והוא אומר לה, אני רוצה תשלם לך. אז היא אומרת לו, אתה לא ולאו אלישע בן אבויה את? כאילו, אתה לא אלישע בן אבויה? אז הוא עקר פולגה ממשרה בשבת. אז מה, איך הוא ענה לה? הוא לא ענה לה במילים. מה הוא עשה? הוא הוציא איזה פרי. או איזה... כן, איזה פרי מה... נו, לא פרי... ריידיש, איך אומרים ריידיש? ריידיש זה איזה צנון כזה. צנון כזה מהרצפה. הוציא את זה מהקרקע, וזה חילול שבת. כן, זה חילול שבת, חילול שבת. לא ענה לה במילים. הוציא את זה מהקרקע, מהאדמה. שתיל באדמה או מהבטון? לא, שתיל מהאדמה, שתיל מהאדמה. הוציא שתיל מהאדמה, ואז היא אומרת לו, אמרה, אחר הוא. אז פה כאילו מבינים שכאילו עכשיו, היא שואלת אותו, הוא אומר לה, אני רוצה כאילו להשתמש עם הזונה, שזה לא, זה עבירה גדולה. והיא אומרת לו, מה, אתה לא אחר? אתה לא צדיק? אתה לא תנה? אתה אחד מגדולי הדור. הוא לא עונה לה במילים, הוא מחלל שבת. אז אמרת לו, אחר הוא, לא יכול להיות שאתה אלישע בן אבויה. אז מה אנחנו לומדים פה? מה המוסר השכל פה? הזונה הזאת, היא אומרת, יש סיכוי, היה סיכוי, שהוא אלישע בן אבויה, אפילו אם הוא בא לזונה.
היה סיכוי שהוא היה רב גדול, אפילו אם הוא בא לזונה, שזה לא כל כך ראוי, אבל היה סיכוי. בגלל זה שאלתי אותו, אם הוא אלי שבן אבויה, איך אתה בא לזונה אם אתה צדיק, קדוש, תלמיד חכם, תנה, איך יכול להיות? אז בגלל שאלתי אותו. אבל מתי שהוא חילל שבת, אמרתי אחרו. מה זאת אומרת אחרו? אין סיכוי בעולם שהבן אדם הזה, אפילו האפר של צדיק, אם הוא חלל שבת. זה המוסר הסקל שלומדים מהסיפור הזה. אז מתי שבן אדם מבין את החומרה של המעשה, את החומרה של העבירה, אז אין סיכוי בעולם שהוא יעבור עליה אם הוא לא ישתגע. אלישע בן אבויה ישתגע. ואז הלך לגיהנום, והוא הלך קודם כל לכף הקלע, ורבי מאיר התפלל עליו, בגלל שהוא היה יודע הרבה תורה, התפלל, כתוב בגמרא, התפלל עליו שילך לגיהנום, ואז ראו אשן יוצא מהקבר שלו בשביל הרבה שנים, עד שרבי מאיר נפטר, ואז רבי יוחנן התפלל עליו להוציא אותו מגיהנום. כאילו, להגיע לגיהנום זה היה טוב, בגלל שהוא הגיע למקום, זה קו הקלע שלו, זה יותר גרוע. אז בכל מקרה, פה מבינים, מתי שבן אדם יודע את החומרה של הדבר, הוא לא עושה שטויות. זה לומדים מזונה. אז עכשיו, למה השבטים נבעלו עד כדי כך שהם מתו? בגלל שהם הבינו את החומרה של הדבר. הם הבינו את החומרה של הדבר. מי לא מבין את החומרה של הדבר? במשנה פרקי אבות, פרק ב' ו', הלל אומר, הוא היה אומר, אין בור ירחת, ולא עם הארץ חסיד, ולא הביישן למד, ולא הקפדן מלמד, ולא כל המרבה בסחורה מחכים, ובמקום שאין אנשים, ישתדל להיות איש. אז פה הלל מסביר לנו הרבה דברים שבן אדם שממש מבין את זה, חייב להתעורר. דבר ראשון, הלל אומר, יש כלל ראשון ראשון חשוב. זה, יש עכשיו כל הדברים האלה, זה בסדר מסוים. זה לא סתם אמרתי, אין בו ירחד וראשון, ולא אמר את חסיד שני, זה לא, זה, יש בזה סדר. אז מבינים שהדבר הכי חשוב זה הראשון, ואחרי זה שני, וכו' וכו'. אז דבר ראשון אומר לך, בן אדם שהוא בור, מה זה בור? רש"י והרמב״ם, שתיהם מסבירים שבור זה בן אדם שהוא ריק, אין בו כלום, אין בו חוכמה, אין בו תורה, ואין בו מעשים טובים, ורבנו יונה אומר שאין בו אפילו דרך ארץ, אפילו לא יודע איך להתנהג, אפילו לא יודע איך להיות בן אדם. אפילו, אתה יודע, יש הרבה אנשים שאומרים, אני לא דתי, אבל אני בן אדם טוב. בור הוא אפילו לא זה. אפילו לא בן אדם טוב. אין לו מושג מינימלי. למה זה הדבר הראשון? למה זה הדבר הראשון? הוא אומר, אם הבן אדם הוא בור, אם אין בו תורה, אין בו מידות טובות, אז אין לו אפילו צ'אנס, אין לו אפילו צ'אנס להתמודד בחיים האלה ולהגיע לעולם הבא טוב. אין לו צ'אנס. למה? בגלל שהוא אפילו לא יודע מה הוא לא יודע. הוא אפילו לא יודע שהוא צריך לפחד מהשם. אז איפה זה שכתוב? הרשעים שבהם מלאים מצוות קרימות. זה משנה אחרת לחלוטין. יש אנשים שהם רשעים, אבל זה לא אומר רשע שהוא... בגלל שבן אדם הוא רשע, זה לא אומר שהוא בור. רשע זה בן אדם שהוא הולך נגד השם. כמו שאחר, אחר הלך נגד השם. זה יותר גרוע מלהיות בור ללכת נגד השם. לא, רשע לא יותר גרוע יותר מלהיות בור. לא יותר גרוע. לא יותר גרוע. אבל אנחנו נגיד מכירים לאדם שמתיק, לוקח קבוצה של אנשים, אומר להם בואו נהיה עכשיו להשתחוות ליהושע. לא, זה מסית. זה מסית או מין. זה משהו שונה. זה לא רשע, זה מין. זה נגד. כן, זה מין. רשע זה מישהו, זה מישהו שמחלל שבת, אבל באמת לא יודע כמה החומרה של שבת, אבל הוא נוסע בשבת, זה רשע. ואדם שאוכל... תינוק שנשבע. לא, לא, לא תינוק שנשבע. לא, לא. תינוק שנשבע... הוא לא יודע כמה חומרה יש בדבר. הוא לא יודע, הוא... לא, חומרה בדבר ולא יודע מה זה שתי דברים שונים.
אם הוא לא יודע מה זה שבת, אם הוא לא יודע שיש דבר כזה, קוראים לזה הקדוש ברוך הוא, או אם הוא לא יודע מה זה תורה, אז הוא תינוק שנשבע. יש אחד כזה בעולם, לא יודע מה זה הקדוש ברוך הוא יהודי. אז בגלל זה, הרב עובדיה, זכר צדיק וקדוש לברכה, אמר, בקושי ממש אין, תינוקות שנשבע בדור הזה. אין עוד. אין. כל אלה שמחבד שאומרים שכל הדור זה תינוקות שנשבע, זה שטויות במיץ עגבניות. אין דבר כזה. עזוב אותם. לא, זה אמת מהמיטה, מה זאת אומרת? זה אמת. אנשים אומרים שכולם תינוקות שנשבע, וזה גורם לאנשים להמשיך בדרכם. זה לא נכון, זה לא יפה. בן אדם, שאם הוא לא יודע את החומרה של החטא, הוא לא יחזור בתשובה. אתה אומר לו שהוא בסדר בגלל שהוא תינוק שנשבע, הוא לא יחזור בתשובה. אז זה לא טוב. כן, אם לא הייתי מאמין שיכולים לשנות את העולם, אתה חושב שהייתי עוזב את וול סטריט ומזכה את הרבים עכשיו? בשביל מה אני עושה את זה? בשביל עצמי? אין בזה כסף, אין בזה שום דבר. חוץ ממצוות ורצון השם, אין בזה כלום. למה אתה חושב שמזכה את הרבים? למה אתה חושב שהרב מזרחי מזכה את הרבים? למה אתה חושב שרבנים שתומכים בזיכוי הרבים כל החיים שלהם עושים את זה? אתה חושב שיש בזה כסף? יש בזה פרסום? יש בזה כבוד? רק תלונות יש בזה. רק תלונות. רק בעיות. רק כאבי ראש. למה עושים את זה? זה רצון השם וזה אהבת עם ישראל. באדם שאומר אני אוהב את עם ישראל חייב לזכות את הרבים. אם בעצמו או דרך מישהו אחר או כל מיני דברים... כן, מתקרבים, אבל לא חוזרים בתשובה. מתקרבים, או באים לבית כנסת, אבל לא חוזרים בתשובה. אין בעיה, שיש הרבה דברים טובים שחב"ד עושים, ואם אתה יודע סיפורים... כן. חב"ד, אני לא יודע מה הם עושים. קרבים, יש להם... תשמע, זה לא כלל שכל חב"ד הם לא טובים, יש הרבה שהם כן טובים, ובמיוחד אם אתה מסתכל על הדור שעבר, אם אתה רואה את כל אלה שהקימו את חב"ד, הם היו צדיקי יסוד עולם. אתה מסתכל על כל מיני סיפורים, מה הם עשו בשביל, מה הם מסרו את הנפש להם בשביל עם ישראל, מסרו את הנפש להם בשביל התורה, בשביל הקדוש ברוך הוא, אין ספק. אבל הבעיה היא, אני לא יודע בדיוק איך זה קורה בארץ, אני יודע, באמריקה, בקהילות שיש בהם הכי הרבה בעיות בעניינים של, של הרבנים, ובעניינים של, של, של הקהילות שנוהגים בשבת, ואנשים אפילו גויים באים לשם ולא אומרים להם שום דבר, זה חבל. אלה שהם אומרים לאנשים הכל בסדר, הכל בסדר, ואנשים נוסעים לבית כנסת 20 שנה, זה בחב"ד. זה לא... אז אי אפשר להגיד זה הכל בסדר, הכל לא בסדר. אתה אומר לבן אדם, מחלל שבת מות יומת, והבן אדם הזה מתחיל לשמור שבת, ואז הוא הולך לרב שלו בחב"ד, והרב הזה אומר, לא, אל תשמע לו, זה לא נכון, אתה צדיק, אתה נבון, אתה זה, אתה הכל, הבן אדם מתחיל לחלל שבת עוד פעם. לא, אתה חושב שאני צוחק? אתה חושב שאני צוחק? לא, אני אומר לך, זה קורה, זה קרה לי. אני יודע את זה, כי הייתי פעם בחב"ד באיזה מדינה, זה היה צפון אמריקה, זה קרה לי פה, אני יש לי, החזרתי קהילה שלמה. הייתי בשולחן כזה, בסדר, אז זה הנקודה, אז בן אדם צריך להבין. יש אמת ויש שקר, אין אמצע. אם או התורה היא 100% אמת, או 100% שקר. זהו, אין אמת ואין דבר באמצע. אין אפור, או שחור או לבן, זהו. אפור זה בשביל הנוצרים, או בשביל הכופרים, בשביל אנשים אחרים, אין. שחור או לבן, זהו. ומתי שבן אדם מבין את זה, אז כבר יש לו חוכמה, אז זה ראשית חוכמה יראת השם. מתי שבן אדם הוא בור, הוא אפילו לא יודע שהוא לא יודע. הוא אפילו לא יודע שהראשית חוכמה, שההתחלה של התחברות עם השם יתברך,
זה יראת שמיים. מתי שאנשים מלמדים אותנו ואומרים לא, תאהב את השם, אהבת השם, השם אוהב אותך, כן, השם אוהב אותך, הוא ברא אותך, 100%. אבל אם אתה הולך נגדו כל יום, אתה נחשב האויב שלו. איפה זה כתוב? פרשת ואת חנן. ישלם אל אויביו לעבידו. אל פניו לעבידו. כן? אז בן אדם צריך להבין שבן אדם שהוא עושה את רצון השם, אז זה, כן, הוא אוהב אותו. קורא להם אוהביי. אבל אלה שהולכים נגדו, מחללים שבת, אוכלים חמץ בפסח, אוכלים טרף כל השנה, עושים כל מיני דברים נגד השם, נחשבים אויבים של השם. זה כתוב. פרשת ואת חנן, השלושה פסוקים האחרונים. אז בן אדם שהוא בור, הוא אפילו לא מבין את זה. הוא אפילו לא יודע את זה. הוא אפילו לא יודע שיראת שמיים זה הבסיס של הבסיס של התחברות עם השם יתברך. הוא לא יודע מה הוא לא יודע. זה הבן אדם הכי מסוכן. יש בן אדם שהוא יודע, יש בן אדם שהוא לא יודע. אבל בן אדם הכי מסוכן זה בן אדם שהוא לא יודע שהוא לא יודע. למה הוא הכי מסוכן? בגלל שבן אדם שהוא לא יודע שהוא לא יודע, כל הזמן משחק אותה שהוא כן יודע. הוא לא רוצה להגיד לכולם אני לא יודע. בדיוק. אבל מי שכאילו חזק אוהב את אלה הכי הרבה, כי אלה כמו פלסטלינה עוד אפשר לעצב אותם. 100%. תשמע, כל עם ישראל יכולים לחזור בתשובה, כולם. אפילו הרשעים הכי רשעים. היה לי בן אדם אחד שהוא היה אתאיסט, בא אליי אתאיסט, ברוך השם, חזר בתשובה. היה אנשים שממש היו אנשים שמחתיעים את הרבים, חזרו בתשובה. יש אנשים שלא רוצים לחזור בתשובה, רוצים לחפשים לעצמם תירוצים. אז לא חזרו. אבל ברוך השם, כל בן אדם שהוא ממש בן אדם אמיתי, והוא מחפש את האמת, הוא ימצא אותה. זה גם כתוב בספר דברים. בספר דברים, פרק ד'. זה לא ככה, הוא מחפש את האמת, בן אדם בן 70 עכשיו, הוא אמיתי. אני יודע, מכיר אותו, כבר הרבה שנים, הוא אמיתי. עכשיו הוא, בשביל לבוא ולהיות דתי, הוא צריך לשנות את החיים שלו. אוקיי, קשה. לשנות את התקום, את מאחוז, אני לא אומר שזה פשוט, אבל זה בן אדם, מתי שבן אדם מבין מה האופציה שלו, מה האפשרות שלו, מה הוא יכול לעשות. אם הוא לא יעשה את זה, מה יקרה? אז יש לו בעיה. אז דבר ראשון, נחזור לענייננו, נחזור למשנה פה, אומר אין בו ירי חד, זה העניין שבן אדם צריך להבין שאם הוא לא לומד ולא עובד על עצמו, אז אין לו אפילו צ'אנס קטן, צ'אנס אפילו הכי קטן, אין לו. הוא במצב הכי גרוע, רשע יש לו סיכוי יותר טוב ממנו. למה? רשע לפחות, כמו שאמרת, רשע לפחות יש לו מצוות. רשע לפחות יודע שהוא עושה דברים לא נכונים, אבל הוא, לפחות הוא יודע מי זה השם. בור לא יודע אפילו מי זה השם, לא יודע כלום. ריק, ריקני, אין לו כלום. ואז הוא ממשיך עם המשנה, אומר, ולא עם הארץ חסיד. עכשיו, מה זה עם הארץ? עם הארץ זה בן אדם שמקיים את התורה, אבל לא מחמיר בדברים, ולא מקפיד על עניינים של טהרה, ובאמת, הוא עושה דברים חופשי. אז לא מקפיד על התורה, אני אומר, לא מקפיד. הוא עושה דברים, הוא דתי בדעתי. כאילו, הוא עושה דברים, מה שמתאים לו. יום כיפור, הוא הולך לבית כנסת. ראש שנה, לפעמים. שבת, הוא נוסע. כושר בבית. אז עכשיו הרב עובדיה הזכיר, הוא אומר, מי זה עם הארץ? מי זה עם הארץ? עם הארץ בדור שלנו זה מחלל שבת. עם הארץ זה מחלל שבת, והשולחן ערוך כתוב בשולחן ערוך, שאסור לאדם לחתן את הבת שלו לבן אדם שאבא שלו הוא עם הארץ. נכון. אם אבא שלו עם הארץ, אסור לך לחתן את הבת שלך. מה עושים עם אחד שהוא שבת אחד שומר, שבת אחד הוא כמעט שומר, שבת שנייה הוא שומר, שבת שלישית הוא לא שומר? אם הוא עושה את זה בלי כוונה, אם הוא עושה עבירה בלי כוונה. לא, עם כוונה. אם זה כוונה,
אז בוא נגיד, זה אפילו משהו שנשמע יותר קטן, אבל יותר גדול באמת. אם בן אדם הוא חזן, והוא מתגלח עם סכין, לא רק שאסור לו... לא רק שאסור לו להיות חזן, אסור אפילו לספור אותו במניין. הוא לא נחשב מכלל ישראל. לא עניין שאיך אנחנו יודעים, אני אומר לך מה כתוב. עכשיו, למה הוא לא נחשב מכלל ישראל? למה? רק מתגלח. אתה אמרת לי עכשיו שבת, איך אני משווה בן אדם שמתגלח עם סכין לבן אדם שמחלל שבת כל שבועיים? איך אפשר לעשות את שתי הדברים? למה, לא נחשב, למה שתיהם לא נחשבים מכלל ישראל? למה? בגלל שהוא הולך נגד דברי חז"ל, זה שמתגלח בסכין, הוא הולך נגד דברי חז"ל בשיטה. באופן קבוע. להתגלח זה לא פעם בשנה. להתגלח זה כל יום, כל יומיים. אז הוא הולך בכוונה נגד דברי חז"ל, נגד התורה, זה בשיטה, אז פה בן אדם אין לו חלק מעם ישראל. לא נחשב כעמך. בן אדם שמחלל שבת כל שבועיים, כל חודש, אבל בכוונה, זה כבר בן אדם שהוא עושה את זה במזיד. זה בן אדם לא נחשב חלק מעם ישראל. בן אדם נחשב גוי לכל דבר. אז אפילו שהוא שומר שבת, השבת שהוא כן שומר, הוא יקבל שכר, אבל השבת שהוא מחלל הוא יקבל כמה עונשים, לא רק עונש של חילול שבת, אבל גם עונש של והלכתם ממי וקרי. כאילו מתי שבן אדם מתייחס להשם יתברך כאילו החבר שלו מהבר, מהפאב. סתם חופשי, שבת אחד אני אשמור מתי שמתאים לי, שבת אחד אני לא אשמור בגלל שלא מתאים לי, יש לי עבודה, יש לי בעיה, יש לי זה, כאילו אתה מתייחס להשם כאילו החבר'ה שלך. יכול לבוא לברבקיו, לא יכול לבוא לברבקיו. שיתפלל כמה שאפשר, בטח, 100%, כולנו מתפללים עליו, נחזיר אותו בתשובה. אבל העניין הוא, מה המצב שלו? בן אדם צריך להבין מה המצב שלו. יש שתי אנשים. יש לך בן אדם, שתי אנשים האלה יש להם בר מינן, יש להם מחלה סרטן. שתי אנשים האלה, יש להם רק שנה אחת לחיות. שנה אחת. אז עכשיו, לא סיפור, זה סתם סיפור. אז עכשיו, הרופא, זה אחד מהם, הוא אומר לו, תשמע, יש לך רק שנה אחת לחיות, מסכן, בוכה, והולך הביתה. השני, הוא אומר לו, אל תדע, הכל בסדר. הכל בסדר? כן, הכל בסדר. מה הוא עושה? שמח, מרוצה, חוזר בחזרה לעבודה. מי המצב שלו יותר טוב? לא. שתיהם ימותו תוך שנה. בטוח. 100%. גזרו בשמיים, שתיהם ימותו תוך שנה. יש להם 365 יום. אז זה הנקודה. עכשיו, בן אדם שעכשיו הוא יודע שיש לו שנה, ובן אדם שלא יודע שנה, מה... עכשיו, בן אדם שלא יודע, הוא חוזר לחיים שלו. מה החיים שלו באמת? חוזר לעבודה. הוא עובד. הוא עובד 10 שעות ביום, ואולי השנה הזאת... כן, בדיוק. לא, אפילו לא עושה את זה. מה הוא עושה השנה? הוא, בן אדם הזה, עכשיו הוא עובד, והשנה, במקום לעבוד 9 שעות ביום, הוא עובד 12. למה? הוא רוצה לעבוד אוברטיים בשביל שנה הבאה שיכול ללכת לחופשה. אבל הוא לא יודע שהוא לא יגיע לשנה הבאה. אז כל השנה הוא מבזבז אותה לעובד. מסכן הזה חסך את כל הכסף ואז מת. השני, אפילו שנייה אחת לא הולך לעבודה. למה? נשאר לו שנה. מה, הוא יבזבז אותה על העבודה? הוא הולך לחופש, עם המשפחה, אולי לומד קצת תורה, אולי חוזר בתשובה. יש לו הרבה דברים. אפילו אם אתה מוציא את הדת, מהסיפור, הבן אדם הזה הולך לחופש, נהנה מהחיים, לא מבזבז אותה בעבודה. אז זה שהוא יודע בהתחלה, אפילו שהוא בוכה בהתחלה, אפילו שזה קשה לקבל את זה, מתי שהוא יודע את החומרה של הדבר, אז הוא משנה את החיים שלו. בדיוק אותו דבר כמו בן אדם שהוא לא יודע, שהוא יושן, הוא עוד עם הארץ, הוא עוד חושב שאפשר לחלל שבת פעם בחודש, אפשר לאכול חזיר פעם בשנה, אפשר ללכת לחתונה מעורבת. חזיר קטן. כן. אז עכשיו הוא אומר לך,
הלל אומר לך, לא עם הארץ חסיד. מה זאת אומרת לא עם הארץ חסיד? הוא אומר לך, באדם שהוא עם הארץ, באדם שהוא לא מקפיד בדברים, אין לו סיכוי אפילו קטן להיות חסיד. מה זה חסיד? חסיד זה בן אדם שלא רק שהוא שומר מצוות, הוא עושה מעל ומעבר. יש את ה-613 מצוות פלוס 7 של חזל של רבנו, שזה 620, שלא באמת כולם רלוונטיים אלינו, בגלל שאין בית המקדש ולא כולם כהנים ולא כולם נשים וכו'. אז נגיד חצי, נגיד בערך חצי בן אדם מחויב, קצת יותר מ-300 בן אדם מחויב בהם. אז החסיד הוא לא רק שהוא עושה את המצוות האלה, אבל הוא עושה אותם באקסטרה. מה זאת אומרת? כאילו במקום לקנות את רוג במקום לקנות את רוג ולולב פשוטים בסוכות, מה הוא עושה? קונה דברים מהודרים. במקום לקנות, להשתמש עם התפילין שלו של הבר מצווה שהאבא שלו קנה לו ב-$300, הוא קונה משהו מכובד, $1,000, $2,000, יש לו את הכסף ברוך השם, משקיע את זה בתפילין, לא במכונית, לא ב-navigation system, לא ב-GPS, משקיע את זה בתפילין, משקיע את זה בדברים שהם יכולים לעשות את המצווה שלו אפילו יותר יפים. מתי שאנחנו מנשקים את המזוזה, זה נהיה מנהג טוב, זה מצווה שיש לה הרבה מזל, אבל 99% מבני אדם אין להם מושג מינימלי למה אנחנו בכלל מנשקים את המזוזה. אפשר לנשק את המזוזה לא עם היד, ככה לעבור, אז ככה באוויר? כן, אתה רוצה? תעשה, כן. אתה לא מחויב לנשק את המזוזה בכלל. זה מנהג, זה לא הלכה. אבל למה אנחנו בכלל עושים את זה? למדנו את זה מאונקילוס. אונקילוס הגר צדק. אונקילוס, שאתה קורא את הפירוש שלו בשבת, הוא מתי שהסזר הרומאי, שזה היה הדוד שלו, שלח את האנשים לעצור אותו אחרי שהוא שמע שהוא התגייר, אז מתי שהם ניסו להוציא אותו מהבית, אז מתי סוף סוף הוציאו אותו מהבית, הוא נשק את המזוזה. אז הם שאלו אותו מה זה, הוא אמר לי, זה שהמלך שלכם, הוא רק מאגן עליכם מתי שאתם בארמון איתו. המלך שלי, הוא מאגן עליי גם בבית וגם בחוץ. אז כולם... בדיוק, בדיוק. אז פה לומדים שהמנהג של לנשק את המזוזה זה בא מאונקלוס, וזה דבר יפה להראות להשם שאנחנו אוהבים את המצוות שלו. בגלל זה אתה מנשק את התפילין, בגלל זה אתה מנשק את המזוזה, בגלל זה אתה מנשק את הספר תורה. אתה לא מחויב לנשק את הספר תורה או את התפילין או את המזוזה או כל מצווה, אתה חייב לעשות אותה. את המצווה, אתה חייב לקיים את המצווה. לא, נשק את התפילין. אתה מחויב ללמוד את התורה, אתה מחויב לקרוא את התורה, אתה מחויב לקיים את התורה. לנשק אותה. בדיוק, אבל אם אתה רק מנשק ולא עושה, אז לא שווה כלום. יש הרבה שהם באים לנשק את הספר תורה, אבל מחללים שבת 5 דקות אחרי זה. באים, לצערנו באים. אנשים באים לבית כנסת בשבת, מנשקים את ה... אנחנו איפה אנחנו גרים? בארץ או באמריקה? גרים באמריקה. לא חשוב. העניין הוא שמה שחשוב זה לדעת שאנחנו מחויבים לקיים את התורה. לנשק אותה זה אקסטרה. זה חסד. זה נחשב חסד. בדיוק. אז עכשיו, לא עם הארץ חסיד. בן אדם שלא ישחק אותה חסיד. קודם כל, תדע לך שאתה צריך להיות לפחות יהודי פשוט. יהודי פשוט זה בן אדם שמקיים את כל השולחן ערוך. ואדם שמקיים את כל המצוות, עד שאתה עכשיו הגעת למצב שאתה מקיים את כל השולחן ערוך, אתה מקיים את המצוות, אתה לפחות משתדל לקיים את הכל, אתה לא עושה שום עבירה במזיד, שום עבירה בכוונה. אם אתה עושה עבירות, אין דבר כזה באדם שהוא לא עושה עבירות, אבל כאילו, לפחות אתה לא עושה בכוונה. אתה לא נוסע בשבת בכוונה, אתה לא מתגלח עם סכין, אתה לא עושה דברים בכוונה. לפחות, אם יש לך עבירות, זה לפחות בשוגג. אז לפחות, עד שתגיע למצב שאתה... כאלה עבירות אנחנו לא עושים, בוא נדבר מה שנוגע לך, זה כבר... אוקיי, אז נגיע לזה עכשיו. אנחנו מדברים עם בן אדם, עושים ביזנס, הבן אדם מעצבן אותנו, אנחנו פתאום מתעצבנים, מדברים לא יפה, זה עבירות אנחנו בעיניו. כן, אבל זה לא עם הארץ, הוא עושה את כל אלה פלוס מור. אז עכשיו... לא יפה.
העם הארץ, עכשיו הגענו לעם הארץ, עוד לא הגענו לבן אדם שהוא יותר מזה. אומרים, העם הארץ, הלל אומר, לא העם הארץ חסיד. הוא אומר לך, אם אתה עם הארץ, אל תגדל את הזקן, תגדל את הזקן, ותתחיל לבוש כובע, בגלל שהתחלת לשמור שבת לפני 6 חודשים, אתה עוד לא יודע את כל ההלכות של שבת, אתה עוד לא יודע שאסור לך לעשות כל מיני דברים, אתה בן אדם שחק אותה שאתה חסיד, אל תצחק אותה חסיד, לאט לאט, לאט לאט, קודם כל, תפסיק להיות עם הארץ, קודם כל תתחיל ללמוד תורה, קודם כל תתחיל לקיים את התורה, ואז אתה יכול לגדל את הזקן, ללכת למקווה כל יום כמו שאתה רוצה, אבל אתה לא מחויב לעשות את הדברים האלה, לא מחויב, קודם כל, אתה מחויב לא להיות עם הארץ, זה דבר ראשון. דבר שני, איך בן אדם יכול לצאת, עכשיו דבר שלישי, יש לנו שתי דברים, השלב השלישי, איך בן אדם יכול לצאת מהמצב של עם הארץ, איך יכול לצאת מזה? דבר ראשון אומר, ולא הביישן למד, קודם כל תדע לך אם אתה רוצה ללמוד תורה, אם אתה רוצה להיות תלמיד חכם, לפחות לשאוף להיות תלמיד חכם, אל תהיה... אפילו סטנדרט, אפילו יהודי פשוט ששומר מצוות, תדע לך להיות למד, בן אדם שהוא לומד, בן אדם שהוא כאילו, הוא בסדר, הוא לא חזל, הוא לא רב, הוא לא אפילו תלמיד חכם, אבל הוא בסדר, מצב טוב. כן, אז הוא אומר, בן אדם כזה, להיות למד, בשביל להגיע לזה, אסור לך להיות ביישן. מה זאת אומרת ביישן? אם יש לך שאלה, תשאל את השאלה. אל תשחק אותה כאילו אתה יודע, או זה לא נעים, או אני לא רוצה להפריע, או לא רוצה זה. לא, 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 לא. אתה, אם אתה ביישן, אז זה אומר שאתה עוד עם הארץ. למה? בגלל שרק בן אדם שהוא עם הארץ, או הוא בור, הוא לא שואל. למה? בגלל שאם אתה, אם היית אומר לך, תשמע, על העבירה של לדבר על עצים ואבנים, הרמב״ם אומר, על עצים ואבנים, אנחנו קיבלנו עונש בשביל 40 שנה. מתי שעם ישראל קיבלו עונש במדבר, על מה זה היה? שאמרו לשון הרע על ארץ ישראל. על מה הם אמרו? על מה הם אמרו? לא אמרו על שום נורמל, אמרו. הרמב״ם מסביר פה שהוא הביא את זה ממסכת ערכין, ממשנה, וגם מתהילים. הוא אומר פה שעל מה קיבלנו עונש של 40 שנה? שאמרנו לשון הרע על אבנים ועל עצים. על אבנים ועצים אמרנו לשון הרע, קיבלנו עונש של 40 שנה. לא, לא, לא. חטא העגל, הקדוש ברוך הוא רוצה להשמיד אותנו. אבל בסוף מחל לנו. בדיוק. אז החטא העגל זה לא 40 שנה קיבלנו, בגלל שאמרנו לשון הרע. לשון הרע על עצים ואבנים. אז עכשיו, חטא העגל, אנחנו עד היום משלמים עליו. אבל 40 שנה קיבלנו בשביל לשון הרע על ארץ ישראל. אז עכשיו הרמב״ם מסביר בפירוש שלו על פרקי אבות, הוא אומר, אם בן אדם יודע מה קיבלנו על לשון רע, על לשון הרע, על מתנה מהשם, אז מה אנחנו נקבל על לשון הרע על חברנו, על אחינו, על הורינו, על רבנו? מה לקבל? אז בן אדם צריך להבין, אם אתה ביישן, אתה בחיים לא תשאל שאלה שהיא חשובה, בגלל שאתה לא יודע שזה חשוב. אתה לא יודע כמה הדרגה של, כמה החומרה של לשון הרע, כמה החומרה של כל מיני דברים שבן אדם שהוא לומד יודע. אז זה דבר שלישי. דבר רביעי, ולא הקפדן מלמד. בדיוק, זה המקור. בן אדם רוצה לקיים את רצון השם, חייב ללמוד. חייב. אין דבר כזה לא ללמוד. אין דבר כזה יהודי שהוא עושה את רצון השם בלי ללמוד תורה. אין דבר כזה. אי אפשר. אתה לא יודע. זה מתי שבן אדם לא לומד, או שהוא בור, או מצב הכי טוב, הוא עם הארץ. ואין עם הארץ חסיד. ואז דבר רביעי פה אומר... הוא לא רוצה באמת. אה? הוא לא רוצה באמת. אז הוא באמת לא רוצה לעשות רצון השם. אז הוא לא חזר בתשובה. כן. עכשיו, או הוא לא יודע. עוד לא יודע. אז עכשיו לומדים. ואז אומר, ולא הקפדן מלמד. ואם בן אדם אין לו סבלנות, מקפיד על אנשים, מתעצבן מהר,
אז הוא לא יכול להיות מורה טוב. אבל לא רק מורה, לא רק, לא מדברים רק על רב. מדברים, זה המשנה הזאת, זה על כולם. אז איך זה, אז איך זה על כולם? הוא אומר, אם אתה יש לך ילדים, הילדים יבואו אליך, ישאו אותך, אבא, מה כתוב פה? אבא, מה הרש"י אומר? הרב... אז בן אדם, לא, לא, יש הרבה אנשים שהפוך, מתעצבנים על, על, על הילדים, אבל כולם... יש, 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 יש. יש לצערנו. אתה, אתה גר בגן עדן, אני גר במקום אחר. אתה, אנשים אצלך כולם טובים. אמרתי, המשנה הזאת, היא לא כתב את זה, הכל המשנה הזאת היא עליך. זה רק חלקים על כולנו. כולנו, אני חוזר על זה גם בשביל עצמי. עכשיו הוא אומר לך, ולא הקפדה מלמד. עם הילדים צריך שיהיה סבלנות, עם האישה צריך שיהיה סבלנות, עם האורחים צריך סבלנות, עם הקהילה צריך סבלנות. אתה רוצה ללמד אותם? צריך שיהיה לך סבלנות, אפילו אם שואלים אותך 700 פעמים מה זה, מה כתוב בה, מה כתוב בה, מה כתוב בה, סבלנות. יש סיפור במסכת עירובין, דף 54 ב', על רבי פרדה, רבנו פרדה. רב פרדה היה לו תלמיד, סיפור מפורסם. התלמיד הזה היה קצת מוזר, בשביל ללמוד כל דבר הוא היה צריך שהרב פרדה יחזור על זה 400 פעמים. כל דבר. אומר לו, משה קיבל את התורה מהשם בהר סיני. משה קיבל את התורה מהשם בהר סיני. 400 פעמים, 400 פעמים. מה המצווה? שבת, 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 400 פעמים. כל דבר 400 פעמים. עד שהוא תופס את זה. במספר 400, תפס את זה, אוקיי. אחזר. נמשיך את דבר שונה. והוא היחיד שהיה לו את הסבלנות לעבוד עם התלמיד הזה. אבל יום אחד, הגמרא אומרת, יום אחד... הרב אמר לתלמיד, תשמע, יש לי פגישה היום, אז היום, בבקשה, תקשיב טוב טוב, בגלל שאני צריך לעזוב. אין בעיה, כבוד הרב. עוברים על זה 400 פעמים כרגיל, מספר 400, הרב מצפה שהתלמיד יגיד לו, כן, אוקיי, הבנתי. אבל התלמיד אומר לו, לא, כבוד הרב, לא הבנתי. אז הרב אומר לו, מה זאת אומרת, למה לא הבנת? כרגיל, 400 פעמים. אה? בדיוק. אז אומר, למה היום? מה קרה היום? הוא אומר, נגיד לך את האמת, כבוד הרב, מהשנייה שאמרת לי שיש לך פגישה, אני נלחצתי, וכל 400 פעמים שאמרת, אני רק חושב, אולי לא נעשה את זה 400 פעמים, אולי לא נעשה את זה 400 פעמים, אולי לא נעבור על זה, אולי לא נעבור על זה, אולי אין לו זמן. אז כל הזמן אני רק חושב שאתה צריך ללכת. אז רב פרדה אמר לו, אתה צודק, אני לא הולך לפגישה, בוא נעבור על זה עוד 400 פעמים. ועבר על זה עוד 400 פעמים. עבר על מידותיו, עבר על מידות של עצמו. בסוף 400... זה חזל, זה לא אנחנו, זה חזל, אבל יש מוסר הסכל פה. השכר שלו, של רב פרדה, יצא בת קול מהשמיים, ושאלה אותו, אתה עשית משהו גדול מאוד, כל השמיים כאילו רעדו בגללך מה שעשית עכשיו. אפילו על המידות הטובות שיש לך, אתה עברת עליהם. אתה עשית משהו אפילו יותר טוב ממה שאתה יכול. אז אנחנו, הקדוש ברוך הוא רוצה לתת לך שכר. מה אתה רוצה? לחיות עוד 400 שנים? או שכל הדור שלך, ילכו לו, יהיה להם חלק לעולם הבא. הוא אמר שכל הדור שלי יהיה להם חלק לעולם הבא. אז הבת קול ענתה לו, בגלל שדאגת על עם ישראל, ניתן לך את שתיהם. אז הוא חי גם קיבל את השכר של 400 שנה, וגם כולם הלכו לעולם הבא. אבל זה בן אדם, שזה מלאך השם. כן, אבל מה המוסר הסכל פה? מה המוסר הסכל פה? מוסר הסכל שאנשים שלמדו את המשנה של הלל פה, ולא הקפדן מלמד, הם ממש לקחו את זה ללב. הרב פרדה ידע שאם אני כבר מלמד את התלמיד הזה, בסדר. הוא לא נורמלי, בסדר, הוא קשה, בסדר, הוא ככה, הוא ככה, אבל אם אני כבר עושה את רצון השם, תעשה את זה עד סוף הדרך, תעשה את זה כמו שצריך. אם אתה כבר מלמד מישהו משהו, תלמד אותו כמו שצריך, אל תצעק עליו, אל תקפיד עליו, תעשה את זה. אם אתה לא יכול לעשות את זה, אל תעשה כלום, עדיף שלא תעשה כלום. אם אתה צועק וזה ומרביץ, יש אנשים כאלה רשעים, אני שומע סיפורים מסכנים,
אנשים, בחורים שנפלו מהדרך, למה נפלו מהדרך? היו בחורי ישיבה כל החיים שלהם. הרשע מרושע שקראו לו רב, הרביץ להם, או עשה ככה, או עשה ככה. לא מדבר על כפות, הלוואי שזה היה כפות. משפילים אותו, עושים כל מיני דברים כאלה. כן, כן, השם, אנשים סוטים. אנשים סוטים, רשעים, מרושעים, שהגיהנום שלהם לא ייגמר. על אלה אני מתפלל שהם ימותו מהר, שיש להם כבר גיהנום בזמן הזה. אנשים כאלה שעושים דברים כאלה. על אלה, זה האנשים כאלה, אני ממש שונא אותם, יש לי שאלה. כן. כן, זה יעקב, 70 נפש ירדו למצרים. כן, אבל באמת לא ירדו 70 נפש. כן ירדו 70, למה לא ירדו 70? לא, יש אומרים שזה היה יעקב לא ספר את עצמו, יש אומרים לא, גם אומרים שלא ספרו את דינה, או לא ספרו את הבת שלה. כן. כן, כן. ובני דן חושים, ובני, כתוב רבים, בני. כן, כן. החושים זה היה אחד. כן. יש עוד דעה, זאת אומרת, אולי זה סרח בת אשר, שחיה הרבה שנים. כן, היא אף פעם לא מתה. כן. היא אף פעם לא מתה. אתה יודע, חושים, אם זכור לי טוב, הוא הרג את עשיו. קרת לו את הראש, כן. כן, בדיוק, חזק וברוך. אז בוא נסיים את המשנה הזאת. יש לנו רק שתי דברים, עוד שתי דברים, ואז נלך לדברים אחרים. ואז הוא אומר לך, אוקיי, עכשיו אתה רוצה להתחבר להשם, קודם כל, תדע לך, צריך יראת שמיים, אז אין בור ירח. אתה רוצה להיות יותר מבן אדם שהוא סתם עם הארץ, תדע לך שאתה לא יכול להיות ביישן. אתה רוצה כבר להתחיל ללמד את המשפחה, את החברים, את החבר'ה, את כולם, אתה לא יכול להקפיד על אנשים. אבל עכשיו, מה אם אתם בן אדם רוצה עוד קצת? בן אדם, הוא רוצה להיות תלמיד חכם. אז כתוב פה, ולא כל המרבה בסחורה מחכים. הוא אומר, אם אתה רוצה להיות תלמיד חכם, אין לך אפילו סיכוי קטן להיות תלמיד חכם, אם אתה מרבה בסחורה. מה זאת אומרת? אם אתה הרבה ביזנס. הרבה ביזנס. לא עבודה, אתה מותר לך לעבוד. רמב״ם היה לו עבודה, רבנו... מרבה בעבודה. מתי שבן אדם... אם אני הולך לעבודה, כן. והפעמים עובדים, ואני יושב עם החומש פתוח ולומד פרשת שבוע. אז אתה לא עובד. אתה לומד. זה נחשב לי כאילו אני לומד. בדיוק. לא, אני עובד. כן, אתה עובד, אבל באמת אתה לא עובד. כן, אתה עובד, עובד את השם. בטח, 100%, מה זאת אומרת נחשב לך? זה בדיוק כמו שאתה בכולל. אתה לומד מהחומש, אתה לומד גמרא, אתה לומד ספר חז"ל, בטח. לא חשוב איפה אתה, אתה בכולל, או בבית, או באוטו, זה לא חשוב, אבל אתה לומד. מה העיקר פה? בן אדם ללמוד, בן אדם חייב ללמוד, חייב ללמוד. לא יכול כל החיים שלו להגיד תירוצים, לא יכלתי ללכת לשיעור בגלל שיש לי עבודה, לא יכלתי לחזור בתשובה בגלל שיש לי עבודה, לא יכלתי זה בגלל העבודה, לא יכלתי. כן? ברוך השם. זה, אני לא נפסיק עד שזה יהיה כבר בדם שלך. כן? למדנו השבוע? שתבח שמו לעד. זה עכשיו זה שווה, אתה רואה? ברוך השם. הקדוש ברוך הוא, רק שתדע, הקדוש ברוך הוא היה שווה לו לברוא את כל העולם עם כל הבעיות וכל הדברים, רק בשביל הלימוד שעשית השבוע. עד כדי כך. לא אומר, היה שווה לו לברוא את כל העולם רק בשביל שיהודי יגיד אמן. תהיה בריא. רק שיגיד אמן. אבל בשביל ללמוד תורה זה דבר הרבה יותר גדול מאמן. אבל
אז עכשיו זה בן אדם דבר אחרון אומר במקום שאין אנשים משתדל להיות איש. מה זה איש? איש ראשי תיבות אדם ירא שמיים. אדם ירא שמיים. עכשיו אומר לך מקום שאין אנשים, מה זאת אומרת? מקום שאנשים אין להם יראת שמיים, כולם סתם דתילונים, חצי דתי חצי לא, יש להם זקן אבל הם גונבים, יש להם כובע אבל הם מדברים הרבה בלשון הרע, יש להם אנשים שחקים אותה. ומקום שאין אנשים, מקום שאין להם יראת שמיים, תשתדל אתה להיות לך יראת שמיים. אתה לא יכול ללכת לשמיים, או מתי שהמשיח יבוא בימינו בעזרת השם, ולהגיד לא, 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 אני עשיתי בדיוק כמו הציבור. הם דיברו לשון הרע, אני דיברתי לשון הרע. הם גנבו, אני גנבתי. הם עשו, אני עשיתי. לא, אין דבר כזה. בדיוק פה אומר לך במשנה, משנה קדמה לגמרא. אומר לך, זה שכולם הם לא אנשים, זה שכולם אין להם יראת שמיים, זה לא תירוש בשבילך שאתה לא יוכל יראת שמיים. אתה תשתדל להיות איש, אפילו שזה קשה. בגלל זה הוא אומר ישתדל. בגלל זה הוא אומר ישתדל. הוא אומר לך, לא חשוב מה הם עושים. אתה מחויב בכל התורה. אם אתה לבד באיזה אי, באמצע האוקיינוס, ואין יהודים, או אם אתה נמצא במונצי, ברוך השם, עם אלפי יהודים, צדיקים, נבונים, לא חשוב. או אם אתה באמצע מקומות בעולם שכולם רפורמים, לא חשוב, לא חשוב. אתה מחויב בכל התורה. ישתדל להיות איש. ומה זה איש? בן אדם ירא שמיים. מתי שבן אדם, הבסיס של הקשר בינו ובין השם יתברך, זה יראת שמיים, התשובה שלו תצליח, הוא יגיע רחוק, התורה שלו תתקיים, התורה שלו תישאר, התורה שלו היא תציל אותו. המתי שאין לו יראת שמיים, זה טמפררי. זה כאילו זמני. לפעמים כן, לפעמים לא. אז זה העניין. בן אדם חייב ללמוד מוסר, חייב ללמוד דברים שהם ממש כאילו גורמים ללב שלו לראות קצת. למה? הקדוש ברוך הוא רוצה את זה. זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. מתי שהגענו להר סיני, הקדוש ברוך הוא אמר לו את העשרה דיברות. אבל שתי דיברות הראשונות הוא בעצמו אמר. וכל פעם שהוא אמר את הדיברה, כל עם ישראל מתו. כולם מתו. החיה את המתים, אמר דיברה השנייה, כולם מתו עוד פעם, החיה אותם עוד פעם, אמרו למשה, לא לא לא, תעשה לנו טובה, לך דבר אליו אתה, בגלל שאם הוא ממשיך לדבר אנחנו נמות, כל מה שהוא יגיד אנחנו נעשה ונשמע. אז מה הוא אומר? אומרים לו, לא לא, שמע, אנחנו נעשה את כל מה שהוא אומר ואחר כך נשמע למה הוא רוצה שנעשה את זה. למה? בגלל שאם הוא ימשיך לדבר, נעמוד עוד פעם. אז מה משה אומר להם? הוא אומר לו, לא, אל תדאגו, זה הקדוש ברוך הוא מפחיד אתכם, שלא תעשו עבירות. שלא תעשו עבירות. אז מה זאת אומרת? הקדוש ברוך הוא רוצה, זה אחד מהמצוות, אחד מה613 מצוות, דאורייטה, שהשם יתברך נתן לנו, זה יראת שמיים. זה הבסיס. באדם שיש לו יראת שמיים, הוא לא יעשה עבירות. למה? הוא מפחד. ואדם שיש לו יראת שמיים, הוא לא יגיד לשון הרע עד כדי כך. ואדם שיש לו יראת שמיים, הוא לא יגיע למצב שהוא לא מפחד מהעבירה, הוא לא מפחד מהחטא. וזה הסיבה שבפרשת שבוע, פרשת ויגש, השבטים כולם מתו. לא נבעלו בגלל שהם ראו את הפנים שלו, בגלל שהם לא ידעו. לא, הם נבעלו בגלל שהם עכשיו סוף סוף הבינו שמה שהם עשו זה לא היה נכון. עד עכשיו, 22 שנה, הם חשבו שהם עשו את זה לשם שמיים. חשבו שעשו דבר טוב, חשבו שמקיימים את המצווה שמתי שבאדם בא להרוג אותך, אתה הורג אותו קודם. הם חשבו שהם עושים את זה בשביל לקיים את התורה. מתי שבאדם בא להרוג אותך, גמרא אומרת, מתי שבאדם בא להרוג אותך, תהרוג אותו ראשון. בסדר, אבל העניין פה עכשיו, הם חשבו ש... למכור את יוסף זה היה חסד, זה היה טוב. למה? חשבו שהוא רוצה להרוג אותם. אבל הם היו בדין, הם היו בדיוק, אז הם שפטו לא נכון. אבל רק עכשיו, אחרי 22 שנה הם הבינו את זה. 22 שנה הם לא ידעו, חשבו שעשו טוב. אחרי 22 שנה נבעלו מפניו. למה נבעלו מפניו? נבעלו מהאמת שהקדוש ברוך הוא יראה להם בשנייה הזאת שהם עשו טעות, ומטעות של עבירה כזאת הם כולם מתו מהפחד, מיראת שמיים שהיה להם
כולם מתו. וזה מה שבן אדם צריך להבין. אנחנו לא בדרגה שכמו חזל או כמו השבטים שנמות מעבירה. אבל לפחות קצת כבוד השם, לפחות קצת כבוד השם להיפחד מהעבירות, לפחות ללמוד קצת על יראת שמיים, לפחות קצת לקיים את התורה, קצת, לא הרבה. כמו אמת, בן אדם להיות אמיתי. אם בן אדם אמיתי הוא יצליח. בן אדם שהוא שקר, יישאר בור, הוא אפילו לא יגיע למצב שהוא עם הארץ. למה? בגלל שהוא אפילו לא יודע מה הוא לא יודע. אז בעזרת השם, כולנו נחזור בתשובה, נקיים את התורה בדרך האמיתית, בדרך הטובה, בעזרת השם. אמן. אמן, אמן. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.